עמוד 438, שאלה 12, יש לנו את המשוואה טן אלפא מינוס 1 חלקי טן אלפא, כל זה חלקי 1 חלקי טן אלפא שווה ל-4, ואנחנו צריכים למצוא את הזווית אלפא. אז המטרה שלנו בעצם זה לבודד את טן אלפא, ואחרי שנעשה את זה, אז אנחנו נעשה שיפט טן, ואנחנו ככה נוכל למצוא את הזווית. אז למי שלא נוח לפתור ככה עם כל כך הרבה טנים, אז אפשר, אם רוצים, פשוט להגיד, לעשות משתנה עזר, להגיד שטן אלפא, אני רגע אחד אקרא לו x, רק לשנייה אחת, ואז בעצם המשוואה שלי זה x מינוס 1 חלקי x, לחלק ל-1 חלקי x, שווה ל-4, ואז אני אחלץ את x, x זה טן אלפא, ואני אעשה shift טן, אותו הדבר. אז פשוט במקום לכתוב כל פעם את הטן הזה, אז אפשר גם לעשות ככה. אז שלב ראשון, אני רואה שיש לי פה שבר עם 1 חלקי x, אז אני יכול להכפיל את הכל ב-1 חלקי x, ואז אני אקבל x מינוס 1 חלקי x, שווה 4 כפול 1 חלקי x, זה 4 לחלק ל-x. אחר כך אני רואה שיש לי x במכנה, אז אני אכפיל עוד פעם ב-x, ואז אני אקבל x בריבוע מינוס 1 שווה 4. אני אעשה פלוס 1, אז אני אקבל ש-x בריבוע שווה 5, מכאן ש-x1 שווה שורש 5, ו-x2 שווה למינוס של שורש 5. כן, אני אעשה פה שורש לשני הצדדים. ובגלל שזה x בריבוע, אז יש לי שני פתרונות, אחד חיובי ואחד שלילי, שורש 5 ומינוס שורש 5. עכשיו בעצם אמרנו שטן אלפא זה x, כלומר טן אלפא זה שורש 5, אז אלפא שווה, אני לוחץ במחשבון, שיפט טן של שורש 5, ואני מקבל 65, 0.91 מעלות. מעניין מה יקרה אם אני אעשה שיפטן על המינוס שורש 5 הזה, בואו נראה רגע. אם אני אעשה שיפטן על מינוס שורש 5, תכף נעשה במחשבון ונראה כמה זה יוצא. רגע. שיפטן, אני מקבל מינוס 65.91 מעלות. זאת אומרת, הזווית הזאת היא זווית שלילית, אמרנו שאנחנו נלמד בהמשך על זוויות שליליות, כרגע אני פוסל את התשובה הזאת בגלל שאני מחפש זווית חדה, והתשובה הנכונה זה 65.91 מעלות. אז בעצם יש פה פשוט פתרון של משוואה אלגברית כאשר הנעלם זה טן אלפא, החלפתי אותו בנעלם x רק כדי שיהיה לי יותר נוח לפתור, ואחרי שמצאתי את x חזרתי לטן אלפא, עשיתי שיפט טן כדי להוציא את הזווית.